היי בנות, בסרטון הקודם אמרתי שאני אעשה לכם דוגמת לק, אז הנה, אני אעשה לכם היום לק לייק. מה שאתם צריכות זה לק לבן ולק כחול ומכחול שהוא יחסית דק אבל לא מדי. אז ככה, דבר ראשון שאתם צריכות לעשות זה למרוח על כל הציפורניים לק לבן, כי הלק הזה הוא על כל הציפורניים. ואז מה שאתם עושות זה לוקחות את המכחול, טובלות קצת בלק הכחול, ובכמיסה באצבע הזאת שלפני הזרת, כותבים את האות L. ככה זה נראה. באצבע הזאת אתם עושות את האות I, קטנה אבל, לא גדולה. כך. וככה ממשיכים. שבאצבע שים את האות K. כאילו האות הגדולה היחידה פה זה L, וכל השאר קטנות. תעשו K קטנה ולא K גדולה, יש הבדל. ככה. ובאגודל רושמים את האות E קטנה. לא חייב לרשום אותה על כל הציפורן, כי בעיקרון היא קטנה, אבל מה שיוצא זה... ככה מתחילים בחצי עיגול, ואז מתחילים לעשות את החצי השני, אבל לא עד הסוף. ובזרת אנחנו לא נשאיר את הזרת ריקה, אנחנו עושים פשוט לב כזה קטן. אתם לא חייבות למלא אותו, אבל מי שרוצה.
תמיד כשאני עושה לב, אני מתחילה בוי קטן כזה, ואז אני עושה נקודה שבה שתי הקווים ייפגשו. ככה. וגם בצד השני. אני נראה לי אשאיר את זה ככה ולא אמלא אותו. וזה מה שיוצא בסוף. אני אעשה את זה לכיוון של... ככה זה נראה. ובזרת אתם יכולות לשים מה שאתם רוצות, כאילו אתם יכולות גם לשים יהלומים קטנים כאלה, כל מיני, אתם יכולות לשים יהלומים, אתם יכולות לשים קליטים יפים או כל מה שאתם רוצות. וככה זה יוצא בסוף. ולי יצא פה טעות קטנה מתחת לאי. עוד נקודה. יש שם נקודה. אז מה שאני עושה, אני מנקה את המכחול שבו השתמשתי. אני משתמשת במדלי לקה גם של ביוטיקר. לא גם. אני משתמשת במדלי לקה של ביוטיקר. ודרך אגב, המבשת הזאת של ביוטיקר. אני משתמשת במדלי לקה של ביוטיקר. הופכת קצת על הטישו. ומנקה. חשוב לי לנקות לפני כי עכשיו אני מתקנת את זה עם לק לבן, ואז זה יצא תחילת וזה יצא מוזר אם לא ננקה את זה. אז אחרי שזה ממש תקין, אני מטפטפת קצת. אני מטפטפת קצת מהלק הלבן על הטישו. ממש טיפה, כי זה רק לתקן טעויות. יש כאלה שגם לא קוראים להם טעויות. לוקחים קצת ומורחים על זה. וזהו. אז זה הכל היום, ונתראה בסרטון הבא.